אתה יש את הבעיות? יש לך בעיות קשות מאוד איתי, נוסע. זה מוזיקה ברגע, באמת הרגש מאוד מאוד על ההמון הזה, ואני לא יודע אם אתם יודעים, אבל יש כמות דומה של אנשים שלא הגיעו, שגם עזרו כמויות אדירות. זאת הייתה תחרות גם מסעירה וגם מעניינת, ואני חושב שבסך הכל טוב שזה קרה. יכולה לקרות יותר נחמד, אבל טוב שזה קרה. זה טוב, אני חושב שאני הרווחתי מזה גם קודם כל את האמון של קהל גדול מאוד, ואני מקווה שאני ראוי לו, ואני, זה מחייב אותי מאוד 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 בחמש שנים הקרובות. למדתי המון תוך כדי הסתובבתי, פגשתי כמות עצומה של אנשים שלולא זה לא הייתי נפגש איתם. אני חושב שלבחירות יש גם צד חיובי, נכון שיגיד אותנו גם החלק הפחות מעניין. אני נרגש, אני היום הסתובבתי בהמון המון קיבוצים, כמעט בכולם, לא בכולם, והייתה חגיגה. אני אומר שאני רוצה להגיד לכם משהו, שאם לא תדברו יחד איתי אז אתם תקשיבו לו, הוא שבמחנה שלנו, בכל מקום שהלכתי, היה חיוך, באמת אני אומר לכם, אני לא יודע אם שמתם לב, אופטימיות, מין חברות כזאת, מין חגיגה, מין הרגשה של מתח מלווה באיזו אופטימיות. באמת ראית מחנה שמח עם פנים מחייכות לכל מי שהגיע אליהם. ואני ראיתי מחנה אחר זועף. זה היה מדהים, מעניין לי להסביר את התופעה הזאת, זה משאיר לכם, אני לא רוצה לעשות בפסיכולוגיה. אני רוצה להודות לכל אחד, כל אחת ואחד מכם, כל אחד ואחד מכם, גם אלה שאינם דרככם. אני לא רוצה להתחיל ולהגיד שמות, כי אני אעשה פה את הפגיעה הכי גדולה. אני רוצה אבל לחשוף בפניכם לפחות שני אנשים שהם היו מאחורי הקלעים רוב הזמן, והם עזרו לי לחשוב, ובעיקר לעשות כמה שפחות טעויות. זה ליאור ונירה, לא רק המקצוע והמשכורת והכסף, אלא ראית שני אנשים שרוצים לנצח את המטרה, הם יגדירו בעצמם, רוצים לנצח ורוצים שיהיה טוב לגליל. הניצחון של הבחירות האלה הוא איננו שלי, הוא של כולנו, וכפי שתמיד אמרנו, תוכנית של כולם, גליל של כולם, גליל שלי ושל כולכם. אני רואה בגליל ובתפקיד שאני נמצא בו שליחות אמיתית, ובזה שאני לא ימשיך לפטפט יותר מדי, ובלמה כי אתם תתחילו להתלחש אחד עם השני, ובעצם אנחנו רוצים לצבוע, נעשה שני דברים, נרים כוסית, אבל לכולם ביד, גם לך יוסי, כולם עם כוסית ביד, ברב. אני מבקש שכולם, גם לפודרום, אוכל להיות כוס, וכולם כוס ביד, אנחנו נשמע לחיים גדול, רגע אחד, ואחר כך אנחנו נשאיר את זה. לחיים!